אנחנו בטקס הענקת פרסים לחוקרים מצטיינים על שם מיכאל בונו, מטעם המכון הישראלי ללימודים מתקדמים וקרן רוטשילד. אני אזמין ראשית לשולחן הנשיאות את פרופסור מנחם בן ששון, נשיא האוניברסיטה העברית, פרופסור דניאל זייפמן, נשיא מכון ויצמן למדע, פרופסור פיטר גודארד, המכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון וחבר הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, ופרופסור מיכל ליניאל, ראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים ויושב ראש ועדת הפרס. נוכחים איתנו בעולם נציגי יד הנדיב, המנכ״ל מר אריאל וייז, ומנהל תחום מצוינות אקדמית, דוקטור אשר דגן. כמו כן, אנו מתכבדים בנוכחות של הדקנים למדעי החברה ומדעי הטבע באוניברסיטה העברית, פרופסור ורד ויניצקי סרוסי ופרופסור יגאל הראל. אני מקווה שהם פה, לא בדקתי, אבל יפה, את פה, נחמד. וכן נתכבד בנוכחותו של פרופסור דוד פלג, דקן הפקולטה למתמטיקה ומדעי המחשב של מכון ויצמן למדע. כמה מילים אודות פרופסור מיכאל בונו, שלא כתוב פה, אבל הוא היה תלמיד של האוניברסיטה העברית בפיזיקה מתמטיקה, אבל בהמשך עבר לתחום הכלכלה. הוא היה כלכלן ישראלי מצטיין שרכש את השכלתו באוניברסיטת קיימברידג' ובאוניברסיטת סטנפורד, שם השלים את לימודי הדוקטורט. בשובו לישראל הצטרף לסגל החוג לכלכלה באוניברסיטה העברית. הוא נמנה עם החלוצים שהקימו את זרוע המחקר של בנק ישראל, ומאוחר יותר מונה לנגיד החמישי של הבנק. סימן להכרה בינלאומית של הזכה הייתה בחירתו לנשיא האגודה האקונומטרית היוקרתית. בתפקידו הבינלאומי האחרון שימש סגן נשיא למחקר של הבנק העולמי בוושינגטון. הוא זכה בפרס ישראל בכלכלה 1994 ובפרס רוטשילד ב-72, והיה גם יושב ראש המועצה המייעצת של פרס רוטשילד. לאחר מותו, בטרם עת, של פרופסור בונו ב-1996, החליטה קרן יד הנדיב להקדיש פרס על שמו. הפרסים הראשונים ניתנו בשנת 1999. ואני אזמין את פרופסור מנחם בן ששון, נשיא האוניברסיטה העברית, לשאת דברי ברכה, בבקשה. המנחה הוא פרופסור יואל ששון, כמעט אבא. אני מבקש קודם לדבר אל הילדים, אלה שלא עסוקים בצעצועים. בשמחה. אני אדבר קודם אל הילדים, אלה שלא עסוקים ויכולים להקשיב לי. אתם נמצאים כאן בטקס מיוחד, ואתם באתם בגלל ההורים שלכם. כי לקחו אתכם, וחלק מכם, זה נחמד להיות בירושלים, אבל רציתי לספר לכם שאתם נמצאים על הפסגה הכי גבוהה של הר שקשה לראות אותו, והוא ההר הכי גבוה במדינת ישראל, והוא כמעט אחד ההרים הגבוהים בעולם. קוראים לזה ההר של המצוינות. הכי טובים של הכי טובים של הטובים ביותר. למה? כי מה שמוביל את מדינת ישראל הוא המדע והמחקר. כי מי שמוביל את המדע והמחקר במדינת ישראל הן אוניברסיטאות המחקר ומכני המחקר שלידם. והמקום שבו מתרחשים הדברים זה במעבדות של ההורים שלכם, בין אם זה כאן ובין אם זה באוניברסיטה ובמכון אחר. ומכאן מתנהל הדו-שיח, כמו שאני מדבר איתכם, עם העולם. אתה הולך אל העולם ושואל אותו שאלות, למה השמש זורחת מכאן ועולה משם? למה האיש מתנהג בצורה כזו או אחרת? מה טבעם של מספרים אם מחברים אותם בצורות מסוימות? מדוע אנשים מתנהגים כפי שהם מתנהגים? כן, זה מעניין.
אבל אחרי שאתם מקבלים את התשובה למעניין הזה, ההורים שלכם הם הולכים ובודקים על בסיס מהלך שאפשר להוכיח אותו, כי הם מבינים את האמת שמאחורי התופעות. ולאחר מכן הם חוזרים אל העולם ומסבירים תופעות אחרות באמצעות הבנת התופעות הבסיסיות. תיקחו את ארבעה הזוכים של היום ותראו שהם מסוגלים לדבר אחד עם השני ועם השנייה בצורה כל כך פשוטה. השאלות שהפסיכולוג שואל בלי ניתוחים כמותניים אין להם משמעות, ובאמצעות מדעי המחשב הוא יודע לפצח אותם, ולפצח אותם פיצוח אמיתי, נכון. הדו-שיח הזה, או הרב-שיח הבין-תחומי, הוא הסוד של ההצלחה האקדמית. ואני מוכרח לסיים, כי הערכתי, אבל המקום שבו מתרכזים טובי המדענים מן העולם, לאורך כל השנה, הוא המכון ללימודים מתקדמים של מדינת ישראל, ביוזמתה, בסיועה ובשותפות עם יד הנדיב, ולאורך כל השנה נמצאים פה הטובים שבמדענים, ואיתם גם הרבה פעמים הטובים שבילדים שבאים איתם. זה כדי לסיים איתכם. ומיכאל ברונו לימד אותנו דבר שהרבה מן החוקרים לא מבינים אותו. שאפשר ללכת אל המציאות, חברתית, כלכלית, מתמטית, כמותנית, לשאול אותה שאלות ולחזור אל המציאות ולתרום בה. התרומות הגדולות של מיכאל ברונו לכלכלה העולמית, לא רק הישראלית, עם סמולסון ואחרים, הם לא רק ספרים שלומדים אותם עד היום, הם דרכי חיים. הם דפוסי התנהגות. הם דרך לנהל נכון את החיים. כי אם אתה הולך אל המדע ואל המדען, אתה בטוח שממנו לאחר מכן אתה יכול להבין את העולמות ולתרום, אם רוצים, גם לחברה. תודה לכם שבאת עם ההורים. בדרך גם למדנו את הדיאלוג שבין מדע לבין עולם. ובדרך אמרנו שתי מילים על עוצמתו וגדולתו של מורנו פרופסור מיכאל ברונו. יישר כוח לכם. נזמין אותה את פרופסור מיכאל זייפמן, דניאל זייפמן, סליחה, נשיא מכון ויצמן למדע, לשאת דברי ברכה, בבקשה. תודה רבה, זאת טעות פרוידיאנית, יש יותר גרוע, לפעמים קוראים לי פרופסור דניאל ויצמן, גם זה קורה. אבל מיכאל זה גם לא רע בכלל. אז קודם כל אני רוצה להודות על ההזמנה, אני רוצה גם להודות למי שמנהל את הפרס הזה, למי שתומך בפרס הזה, גם למי שמחליט על הפרס הזה, ובהמשך אולי לדברי של ידידי מנחם, אני שדיבר על מצוינות, אני רוצה להגיד כמה מילים על איך מזהים מצוינות. זאת אחת מהשאלות שאני הרבה פעמים נתקל בה ושואלים אותי, איך אתם יודעים שבאמת המדענים האלה הם כל כך טובים? אז אני לא באמת יודע שהם כל כך טובים, חוץ מאלה שממכון ויצמן, שבאמת הם מאוד טובים ובחרתם את זה נכון. אני לא אומר שום דבר על האחרים. אבל באמת זאת שאלה מאוד מאוד קשה. ואני רוצה לדבר על זה כשתי דקות, כי אני רואה קצת שינוי בגישה של איך מסתכלים על מצוינות, שאפילו גישה שדווקא מטרידה אותי, והיא גישה כמותית. ואני בתוך פיזיקאי, שאיש מאוד מאוד כמותי, רוצה להסביר למה לדעתי לגישה הזאת יש סכנה מאוד מאוד גדולה. ואם כבר מדברים על משהו כמותי, אז אני גם רוצה לדבר על דירוגים, בעיקר למשל דירוגים של אוניברסיטאות, שגם זה צרה מאוד מאוד גדולה. גם אם אתה נמצא למעלה במאה הראשונים או בעשרה הראשונים, ואפילו אם אתה נמצא במאה האחרונים של המדרג הזה, כי הדירוגים האלה והניסיון לקמת מצוינות מדעית, או הייתי אומר אפילו אקדמית, בעזרת מספרים, טבלה, שבסופו של דבר מסתכמים במספר אחד, שזה המספר שאתה נמצא בו, הוא כיוון מאוד מאוד מסוכן, כי הוא מגדיר את הדברים על ידי נוסחאות, ומאמין שאת היצירתיות האנושית אפשר בסופו של דבר למדל על ידי מודל מתמטי או מספר הפרמטרים, שאת כולם אפשר להעמיד על, הייתי אומר, דף אחד ולמדוד את האנשים בעזרת הנוסחאות האלה. ההפך הוא באמת הנכון, ואוניברסיטאות הם בדיוק הכיוון השני, שבו החופש לחשוב, ליצור, לא יכול להימדד על ידי סדרה של מספרים. ולכן, כאן המקום לספר לכם את זה, ש
אין טעם לנסות ולמדוד את המצוינות של אנשים על ידי מספר המאמרים, ציטטות, מספר הסטודנטים, כמה כסף הם קיבלו, ולאיזה כנסים, או כמה כנסים הם הלכו. הדבר הזה פשוט יכול רק לגרום לנזק, כי מה שיקרה הוא שמכיוון שכולם רוצים להיות מצוינים, כולם יסתכלו על הנוסחאות, כולם מבינים את הנוסחאות האלה, ויעשו בדיוק מה שכתוב בנוסחאות האלה כדי להיות בראש הטבלה. וכשכולם יסתכלו על נוסחאות וכולם יהיו בראש הטבלה, פשוט איבדנו את כל היצירתיות. כי הרי כולם יעשו בדיוק את אותו הדבר. לכן הדבר הזה הוא באמת, הוא דבר שאני אישית מאוד מתנגד, ואני שמח גם לדעת שצורת הבחירה של המועמדים לפרסים מהסוג הזה לא נעשה בצורה כזאת. ואני חושב שאנחנו ממש צריכים להסביר את זה. אז באמת עד עכשיו, כשאנשים שלא נמצאים בתחום הזה, ואני חושב שאני מדבר פה לקהל שמבין למה אני מדבר, אבל אנשים שנמצאים בחוץ, שואלים אותי, אז למרות הכל, איך אתה מודד את האנשים? כי הרי צריך לתקצב אותם, בסוף יש לך איזשהו מספר, אז אני מסביר שני דברים. הדבר הראשון שאני מסביר, שבסופו של דבר מצוינות זה עבודה קשה מאוד, אין קיצורי דרך. אז אני חושב שזה מאוד פשוט וכולם נסכים. אבל עבודה קשה זה לא מספיק, אולי כדי להבין איזה סוג של עבודה קשה, אז אני אקח איזשהו פרפרזה כדי לסכם את זה, ואני אומר שדל בין מדען טוב למדען מצוין, זה כמו הבדל בין בניי שבונה בית ופסל שעושה פסל. תודה רבה לכם. תודה לפרופסור זייפמן, והזמינתי פרופסור פיטר גודארד, חבר הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, לשאת דברי ברכה. בבקשה. It's a real pleasure and a great privilege to be here and representing the board of the Israel Institute for Advanced Studies. When the board of the institute was formed about 4 years ago, Yad HaNadiv entrusted the future selection of Bruno Prize winners to us. The time we spend each year on the selection is, for all of us, I think, at once fascinating, uplifting, and enlightening. It's also very humbling, frustrating, and at times painful, because it is our task to choose between scientists and scholars of quite extraordinary talent and achievement, often from widely different disciplines, whose work has already had worldwide impact on the development of their subjects and offers the expectation of much, much more to come. They are, in the words Isaac Newton used to describe his younger self, in the prime of their time for invention. It may be unwise to express thanks for a burden imposed, but the board of the IIAS is grateful to Yad HaNadiv for giving them the task of selecting the Bruno Prize winners. It brings us into contact in some depth with many examples of the extraordinary range and quality of academic research in Israel. And very importantly, it makes or reinforces contact between the prize winners and the Israel Institute for Advanced Studies. And the prize is structured so as to encourage them, the prize winners, to become engaged with its work, bringing together leading researchers from all over the world to pursue fundamental, curiosity-driven research, freed for a period from their duties, the busyness and the constraints inherent in the life of the modern university. For me, there's also the pleasure of noting that former members of the Institute for Advanced Study in Princeton, where I am, are often well represented among the candidates and prize winners, as is the case this year with Tamar Ziegler. The IAS in Princeton has many historic and continuing connections with both the Institute here and the Hebrew University, going back to Albert Einstein, who was, of course, as we're reminded in the display downstairs, associated with the Hebrew University before he was appointed as one of the first professors of the IAS in Princeton in 1932. When I was director of the Princeton Institute, I was always mindful of his advice to the search committee looking for the third director of the Institute in 1947, that they should appoint a person as director who was quiet and would not disturb scholars who were trying to think. That's not bad advice, I think, for those concerned with the administration of research universities everywhere. His views were indeed echoed by the person appointed, who was Robert Oppenheimer. And he, writing to the French government in 1958 in support of the newly formed IHES near Paris, wrote, "With the increasing magnitude, complexity,
and busyness of the scientific progress in all fields, and with the growth of educational systems which correspond to a new development in the world's history, university chairs no longer necessarily offer that opportunity for seclusion and for the most difficult and intensive intellectual effort which was once their special hallmark. For this reason, he wrote, places of retreat, which are in effect places for advance, have been brought into being. These serve multiple functions, but basic to them all is an opportunity for much more intensive concentration on study and research than is elsewhere possible. For these reasons, institutes for advanced study will multiply throughout the world. And similar views were expressed by the founder of this institute, Arie Dovetsky, in 1976. He was a former member of the institute in Princeton who was inspired by his experience there to found what he called a center of scholarly and scientific excellence with the intention of uplifting the entire scholarly and scientific landscape of Israel. Well, institutes have indeed spread, as Oppenheimer predicted, in ever greater numbers. They play a vital role in the modern academic world, disproportionate to their size. By bringing together leading scholars from around the world to pursue fundamental research, they benefit the academic community locally, nationally, and internationally. Now, with achievement and recognition, as our prize winners certainly have today, usually comes further expectations. We fervently hope that the outstanding scholars whose great achievements we are celebrating this evening will indeed become part of the community of the Israel Institute for Advanced Study and add to its reach, its contacts, and its activities. And now, above all, it's my privilege to convey, on behalf of the board of the Institute, to the Bruno Prize winners, our congratulations, indeed our admiration, our awe for their achievements, and our good wishes for even greater success in the future work. תודה, והמברכת האחרונה בשורת הברכות, פרופסור מיכל איניאל, ראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, בבקשה. תודה רבה. I'm not going to compete with your English, so Peter, I'll move to Hebrew. אני באמת נרגשת כראש ועדת הפרס של על שם מיכאל ברונו ל-2015, להעניק את הפרסים לארבעת הזוכים העיקריים, אריאל, ענת, ערן ותמר, באמת ברכות. התהליך עצמו מציב בפנינו איזו משימה באמת בלתי אפשרית. לאתר את החוקרים המבטיחים בכל תחומי המחקר והדעת, ללא הטיות וללא סייגים. המשימה מאתגרת במיוחד מכיוון שבהגדרת הפרס לא רק מתבקש לאתר מצוינות יתרה, אלא לזהות את הניצוץ המיוחד הזה, שמבדיל בין מדענים מצוינים למדענים פורצי דרך, כאלה שמגדירים באופן ייחודי איזושהי נקודת מפנה בתחום מדעי או לעתים מביאים לפתיחה של דלת סתרים שתמיד הייתה שם, אבל אף אחד לפניהם לא העיז או לא התעקש לפתוח אותה. משמעות הפרס הזה מעבר לזוכים עצמם ובני משפחותיהם והילדים היא סימן דרך ואיתות לקהילה המדעית כולה בישראל ובעולם כולו מצוינות מהי, מצוינות אקדמית מהי. אנו, בעזרת הזוכים, מציגים את האיכויות המדעיות הגבוהות ביותר, ולפיכך גם ההתרגשות וגם האחריות, בוודאי גם לחברי ועדת הפרס וגם לממליצים עצמם, שזה המקום אולי להודות להם בחשאי על תרומתם, על כך תודתי לכל מי ששותף בעשייה. אז מה זה באמת הניצוץ החמקני הזה שאנחנו כולנו מנסים לאתר? אני אתרגם באופן חופשי את אלברט איינשטיין בתרגום ממש חופשי, שהוא אמר שכוחו של ההיגיון ייקח אותך מ-A ל-B, אבל הדמיון ייקח אותך פשוט לכל מקום. אז אולי זה הדמיון וגם חוסר השקט וגם הרצון שהוא לעתים בלתי נשלט ללכת למקומות בלתי סלולים, וגם הרצון הוא לא מספיק, צריך אומץ, אורך רוח, עקשנות והכל ביחד בעצם. זה מה שמגדיר את המצוינות ואת היכולת לפעמים לשאול שאלות ישנות ולהעיר אותן בדרכים חדשות. אבל אי אפשר לשכוח שזה לא עובד בלי להט וסקרנות
שאני אוהבת לתאר אותם הרבה פעמים כרעב או כצמה, אין מרכיבים הכרחיים. וכראש המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, יש חלק נוסף שהוא לא פחות חשוב, ואני חושבת שהוא הוזכר בקצרה, והוא המנהיגות המדעית, החלק שבו הזוכים מחליטים כיצד הם ינצלו את מענק המחקר שמלווה את הפרס לטובת הגשמת חלומם המדעי. כיצד ניתן לשתף ולהרחיב את מעגל הידע בתחום המקצועי שלהם, יחד עם מעגלים נוספים, או במילה חבוטה הרבה יותר, כיצד להשפיע. אנחנו כאן במכון נמצאים בתפקיד שבו אנחנו מנסים באמת לא להפריע, כדי למנף את החלומות שלכם. המפגש האישי זה באמת מילה אישית שלי, המפגש האישי שלי עם זוכי הפרס שבו הם לומדים על האפשרויות המגוונות שעומדות לפניהם, הוא מפגש מרתק, שבו הזוכים מאתגרים את עצמם ודנים ביחד על דרכים מקוריות להשפיע, ואני באמת רוצה להודות על הזכות שנפלה בחלקי להיות חלק מהתהליך הזה. זה בדיוק הדבר שמאפשר בנייה ויצירה של קהילה מדעית חזקה, משפיעה, ושהופך את המכון שלנו לנושא הדגל של המדע והדעת והאקדמיה במיטבה. ואני אומרת את זה באמת בלי להסמיק ובגאווה גדולה. שוב ברכות לזוכים, לאנשי סגל המכון, שעבדו ימים כלילות כדי להביא אותנו לכאן, למשפחת ברונו, למשפחות הזוכים, לכל מי שעוסק. ביום כזה כולנו באמת גאים בזוכים שמצטרפים למשפחה הולכת וגדלה של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים. אז ברכות לכולכם. תודה מיכל. נאזין עתה ללהקת טריו נובה, שתנגן שני קטעים מוזיקליים. קוקו ודו והנערה מפנימה, שניהם את אנטוניו קרלוס ג'ובים. בבקשה. Thank you.
se balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema e a coisa mais linda que eu já vi passar. Ai, por que estou tão sozinho? Que tudo é tão triste. Oh, a beleza que existe, a beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo. לחבר טריונובה, ואבקש אותם מחברים מיד שולחן הנשיאות לרדת מהבמה ולתפוס את מקומותיכם. אז מנתי פרופסור עדיאל שרמר מאוניברסיטת בר אילן, שהוא זוכה הפרס על שם בונו לפני 5 שנים, 2011. פרופסור שמר הוא בעל דוקטורט בהיסטוריה יהודית מאוניברסיטה העברית בירושלים, והוא פרופסור חבר במחלקה להיסטוריה יהודית באוניברסיטת בר אילן, ועומד בראש מרכז הלפרן למחקר התודעה העצמית במסורת היהודית. פרופסור שמר ירצה על פריצות דרך מדעיות, מבט מן החוץ. בבקשה. כל אימת שאני מרצה, גם בשיעור באוניברסיטה, אני מתרגש מחדש, אבל קל וחומר שאני מתרגש כאן בערב הזה. זכיתי לעמוד כאן לפני שנים אחדות בתור אחד ממקבלי פרס ברונו, וההזמנה לשוחח בפניכם הערב מרגשת אותי מאוד, ואני מקווה שתמצאו בדברי עניין. הדימוי שיש לנו על הפעילות המדעית קושר אותה לרוב למושג האמת. אנחנו נוטים להדגיש את השאיפה לחקר האמת, לגילויה, כמבטאים את נשמת אפו של המדע, את לב ליבה של הפעילות המדעית. לכן גם אנחנו מדברים על תגליות מדעיות, כי אנחנו מניחים בכך שהאמת מצויה שם, אי שם, בעולם, ותפקידנו הוא לגלות אותה, לחשוף אותה. כך לרוב אנחנו נוטים להתבונן במדע ובפעילות המדעית. יחד עם המאפיין היסודי הזה של הפעילות המדעית, למדע יש גם מאפיין אחר שרק לעתים רחוקות אנחנו נוטים עליו את הדעת. למדע יש פוטנציאל משחרר. המדע משחרר, כי גילויה של האמת משחרר אותנו מן הדעות הקודמות שהחזקנו בהן, מחשבות שכעת אנחנו מבינים שהן היו שגויות והן ששלטו בנו. להגיע לידיעה האמיתית פירושו של דבר להשתחרר מעולה של ידיעה כוזבת, להשתחרר מעולה של תמונה שגויה ומעוותת על העולם. לכבודן של ענת לוין ותמר ציגלר, שתי הנשים זוכות פרס ברונו השנה, אבהיר את העניין הזה בעזרת דוגמה אחת פשוטה ומובהקת מאוד. עד לפני דורות לא רבים שלטה הדעה שהיכולת הקוגניטיבית והאינטלקטואלית של נשים פחותה מזו של גברים. וזו הייתה אחת הסיבות למיקומה החברתי של האישה בספרות מסוימות מאוד של תחומי פעולה חברתיים של הפעילות האנושית, בעיקר לחיי הבית והמשפחה. והדרתן של נשים ממכלול רחב מאוד של תחומי פעולה חברתיים, כולל כמובן לימודים אקדמיים
במוסדות להשכלה גבוהה. גילויה של האמת שנשים אינן נופלות כלל וכלל מגברים, במאומה, ביכולתן האינטלקטואלית, שחררה אותנו באחת מעולה של תמונה שקרית ומעוותת על העולם, ואפשרה את שינוי מצב העניינים הזה בחיים של כולנו. אבל כדי שהמדע ימלא את התפקיד המשחרר שלו, החוקר והחוקרת עצמם צריכים להיות משוחררים. החוקרת צריכה להיות מסוגלת להשתחרר מן ההנחות והמחשבות הכוזבות שיש לה על אודות העולם, כדי שתוכל לפרוץ דרך ולהגיע אל הידיעה האמיתית. זו נקודה עקרונית. פריצות דרך מדעיות מקורן ביכולת להשתחרר. להשתחרר מן ההשקפות היסודיות שמקובל להחזיק בהן בדיוק בשל כוחן הגדול בארגון המחשבה ובהכוונתה. אך בה בעת הם גם קובלות אותנו. במילים אחרות, כדי להשתחרר צריך להיות משוחרר. וזהו פרדוקס שלכאורה אין לו פתרון. הבעיה היא אם להשתמש בניב עברי שמקורו בתלמוד, שאין האסיר פודה עצמו מבית האסורים. אדם אינו יכול בכוחות עצמו לשחרר את עצמו מן הכבלים שהוא כבול בהם. ההבנה הזאת באה לידי ביטוי נהדר בהוראה הלכתית שמצויה במשנה במסכת נגעים, שאומרת כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. לפי התורה, אדם שיש באורו נגע צרעת צריך להיבדק על ידי כהן שהיה אמור להיות מומחה לדבר, כדי לקבוע אם מדובר בנגע מטמא אם לאו. הפועל שבו התורה משתמשת לתיאור הבדיקה הוא רעה, ורעה הכהן את הנגע. אבל מה קורה אם הכהן המומחה הזה בעצמו נתגלו באורו נגעים? לכאורה, לאור מומחיותו בראיית נגעים, כלומר בבחינה מדוקדקת שלהם, אין כל צורך שהוא ייבדק על ידי כהן אחר, שהרי הוא בעצמו מומחה לדבר. אבל המשנה דוחה את האפשרות הזאת. היא מורה שכל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. וזהו משחק מילים יפה ומתוחכם, כי טעמה ונימוקה של הקביעה ההלכתית הוא הקביעה ההלכתית הזו עצמה. מדוע אדם, אפילו הוא גדול המומחים, איננו רואה, כלומר איננו רשאי לראות את נגעי עצמו? בדיוק מפני שאדם איננו רואה, כלומר איננו מסוגל לראות את נגעי עצמו. זוהי הרי נטייה פסיכולוגית מובנת, שמוכרת לכולנו. אנחנו מתקשים לראות את הבעיות של עצמנו, לזהות את הנקודות השליליות שלנו. לכן רק מישהו אחר, מישהו שמתבונן בנו מבחוץ, יכול לבחון אותנו. אני מעוניין לקחת את התובנה הזאת לרגעים קלים, אל החשיבה המדעית בכללה. אבל מאחר שאני חוקר של ספרות חז"ל ושל עולמם התרבותי, אעשה זאת בעזרת סיפור מפורסם שמצוי בתלמוד הבבלי. הסיפור הולך באופן כללי ככה, ואני קורא אותו כאן בפניכם בתרגום, כדי לא להלאות אתכם בלטינית של התלמוד, כלומר בארמית. יום אחד היה רבי יוחנן, שהוא מגדולי חכמי התלמוד, היה רבי יוחנן רוחץ בירדן. ראה אותו ריש לקיש, שבאותה העת היה גדול השודדים של ארץ ישראל, רב פושעים, אחד מאנשי המאפיה הישראלית. ראה אותו ריש לקיש וקפץ לירדן אחריו. אמר לו רבי יוחנן לריש לקיש, כוחך מתאים ללימוד תורה. ענה לו ריש לקיש לרבי יוחנן, יופייך מתאים לנשים. אמר לו רבי יוחנן לריש לקיש, אם תחזור בך, אתן לך את אחותי, שהיא יפה ממני, לאישה. קיבל ריש לקיש על עצמו. רצה לחזור להביא את בגדו, ולא הצליח לחזור. כלומר, כתוצאה מזה שהוא הסכים ללמוד תורה, הוא כבר נחלש. קודם הוא היה גיבור, רבי יוחנן אמר לו, כוחך לתורה. ברגע שהוא הסכים ללמוד תורה, הוא נחלש. אתם עכשיו מבינים למה תלמידי ישיבות לא הולכים לצבא. הם פשוט חלשים. לימד אותו רבי יוחנן מקרא ומשנה, ועשאו איש גדול.
יום אחד נחלקו בבית המדרש באשר לאמור במשנה שהסייף והסכין והפיגיון והרומח ומגל יד ומגל קציר מאימתי מקבלים טומאה משעת גמר מלאכתן. ומאימתי גמר מלאכתן? בדיוק בשאלה הזאת נחלקו בבית המדרש. רבי יוחנן אמר מי שיצרפם בכבשן. ריש לקיש אמר מי שיצחצחם במים. כלומר מי שיקח את הסכין הזה ויטבול אותו במים כדי לחסום את המתכת אחרי שמוציאים אותה מן האש. אמר לו רבי יוחנן לריש לקיש שודד מזוין מבין בענייני שוד. אמר לו ריש לקיש לרבי יוחנן אם כך במה הועלת לי? שם קראו לי רב, רב שודדים, וכאן קוראים לי רב. אמר לו רבי יוחנן לריש לקיש הועלתי לך בכך שקרבתי אותך אל מתחת כנפי השכינה. חלשה דעתו של רבי יוחנן, וכתוצאה מכך חלה ריש לקיש ונטה למות. באה אחותו של רבי יוחנן, שבינתיים לפי הסיפור הפכה לאשתו של ריש לקיש, באה בוכייה ואמרה לו לאחיה רבי יוחנן, עשה בשביל בניי. אמר לה, ציטט לה את הפסוק מירמיהו, ואלמנותי, אמר לה, עזבה יתומייך אני אחיה. עשה בשביל אלמנותי. אמר לה, ואלמנותייך עליי תבטחו. מת ריש לקיש, והיה רבי יוחנן מצטער עליו מאוד. אמרו חכמים, מי ילך להניח את דעתו? ילך רבי אלעזר בן פדת, שידיעותיו מדויקות. הלך וישב לפניו. וכל דבר שהיה רבי יוחנן אומר, אמר לו רבי אלעזר, יש מקור שמסייע לדבריך. אמר רבי יוחנן, אתה כמו בן לקיש? בן לקיש, כאשר הייתי אומר דבר, היה מקשה עליי 24 קושיות, והייתי מתרץ לו 24 תירוצים, וכתוצאה מכך היה הדיון מתפתח. ואילו אתה אומר לי, יש מקור שמסייע לך? כלום אינני יודע שהדברים שאני אומר נכונים הם. היה הולך וקורע את בגדיו ובוכה ואומר, בן לקיש היכן אתה, בן לקיש היכן אתה, והיה צובח עד שיצאה דעתו ממנו. התפללו עליו חכמים ומת. הסיפור הזה, שכבר הפך למפורסם למדי, גם בחוגים רחבים יותר מאשר החוגים המצומצמים של חובשי ספסלי בית המדרש או של חוקרי התלמוד, ולו מפני סופו, שניתן לכאורה לעשות בו שימוש כדי לבסס בעזרתו טענה ללגיטימיות הלכתית של מוות מתוך רחמים. הרי החכמים ריחמו על רבי יוחנן שהצטער כל כך והם התפללו עליו כדי שימות. אפשר להשתמש במקור כזה כדי ללמוד שמותר להמית אדם שסובל סבל רב. אז הסיפור הזה הפך למפורסם למדי. והוא מובא בתלמוד בעקבות סיפור מוזר על רבי יוחנן, על אותו רבי יוחנן, שהיה נוהג לשבת ביציאה של מקווה הטהרה, כדי שנשים שמבקרות במקום יסתכלו עליו, וכתוצאה מכך ילדיהם יהיו יפים כמותו. נניח לרגע לסיפור המוזר ההוא, ולהנחה התרבותית שהוא מושתת עליה בדבר הקשר שבין מראה עיניים לבין צורתם הפוטנציאלית של הוולדות. שהרי הסיפור ההוא איננו פחות מוזר מן הסיפור שעוד קודם לו בתלמוד, שגם בו מצויה התייחסות לגופו של רבי יוחנן, או ליתר דיוק לאיבר מסוים בגופו של רבי יוחנן. ונשים לב רק לפרט אחד שמצוי בסיפורים האלה, והוא האמירה שרבי יוחנן היה איש יפה תואר. בעקבות הידיעה ההיסטורית כביכול הזאת, הובא בתלמוד הסיפור שלנו על מפגשו של רבי יוחנן עם ריש לקיש בשעה שהוא רחץ בנהר. שהרי על פי הסיפור, הסיבה להתקרבותו של ריש לקיש לרבי יוחנן הייתה יופיו של הלה שמשכה את ריש לקיש וגרמה לו לקפוץ למים. המשיכה ליופי גלגלה את הדברים כך שרבי יוחנן הצליח למשוך את ריש לקיש לעולם התורה, שהרי רק באמצעות הבטחתו לריש לקיש שייתן לו את אחותו שהייתה יפה אף יותר ממנו לאישה, הוא הצליח לפתות את ריש לקיש לממש את הפוטנציאל האינטלקטואלי שהיה חבוי בו, כפי שרבי יוחנן הבין את הדבר מתוך כוחו הרב של ריש לקיש לקפוץ למים. אבל העניין הזה, יופיו של רבי יוחנן,
הוא רק האמתלה להבאתו של הסיפור כאן. הוא לא עיקרו, אלא עיקרו של הסיפור הוא על טרנספורמציה שעובר אדם, ריש לקיש, בהגיעו אל עולם התורה והמדע, ושבסיפור שלנו מסומל בבית המדרש, ועל השפעתה של הטרנספורמציה הזאת על עולם בית המדרש עצמו. ליבו של הסיפור הוא הוויכוח שנתגלה בין שני הגיבורים, בין רבי יוחנן וריש לקיש בבית המדרש, על אודות שאלה הלכתית כלשהי, ועל תוצאותיו של הוויכוח הזה. על פי ההלכה, לא אלאה אתכם, מפני שהדברים האלה בעינת אינם מושכים את ליבנו, אבל על פי ההלכה, חומרי גלם כשלעצמם אינם מקבלים טומאה. אדמה איננה דבר שיכול להיטמא. אילו אדמה הייתה מתמת, או עשויה הייתה להיטמא, כל העולם כולו היה טמא, שהרי באדמה קבורים מתים. חומרי גלם על פי ההלכה אינם יכולים להיטמא. דבר שיכול להיטמא חייב להיות כלי. רק כלי נטמא. חומר כשלעצמו איננו נטמא. בלשון התלמודית, להפוך לטמא הוא לקבל טומאה. ודבר זה מחייב כמובן שנגדיר ממתי חומר גלם חדל להיות חומר גלם, ממתי הוא הופך לכלי. לעניין זה נדרשה המשנה כשקבעה שהסייף והסכין והפיגיון והרומח מאימתי מקבלים טומאה משעת גמר מלאכתן. כל עוד לא נגמרה מלאכתם, כלומר לא הסתיים תהליך הייצור שלהם, אין הם נחשבים לכלים, ולכן אינם מקבלים טומאה. אלא שקביעה זו עוררה בבית המדרש את השאלה, מהו השלב שבו מסתיים תהליך הייצור של הכלים שנזכרים כאן? ממתי הסכין או הפיגיון או הרומח נחשבים למה שהם? לסכין, לפיגיון, לרומח. מהו השלב האחרון והסופי בתהליך הייצור שלהם? בשאלה הזאת נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש. לדעת רבי יוחנן, מי שיצרפם בכבשן, כלומר הכנסת הכלי לכבשן האש כדי לחסום את המתכת, היא גמר מלאכתו, ומאותו הרגע הסכין נחשב לסכין והפיגיון נחשב לפיגיון. ואילו לדעת ריש לקיש, השלב האחרון ביצורם של כלים אלה הוא טבילתם במים, אחרי שהוצאו מן הכבשן. מחלוקת זו, כשלעצמה, איננה ייחודית ואיננה מושכת תשומת לב בשום פנים ואופן. כמותה מצויות מחלוקות בכל רחבי הספרות התלמודית למאות ולאלפים. אלא שכאן אירע דבר מה יוצא דופן. רבי יוחנן התקשה לקבל את עצם העובדה שריש לקיש תלמידו הרהיב עוז בנפשו לחלוק עליו ברבים ולהביע דעה אחרת. הוא לא הצליח איפה להתאפק, ועליו בתלמידו בהערה פוגענית, שודד מזוין מבין בענייני שוד. כלומר, בגלל שריש לקיש היה בעבר ראש השודדים, יש לו מומחיות בענייני רומח, בענייני פיגיון, בענייני סכינים, כי הוא היה מומחה בתחומים האלה. לכן יש לך יכולת להביע כאן דעה נגדי, אני הרב רבי יוחנן. בכך רמז רבי יוחנן לעברו של ריש לקיש כראש השודדים, קודם שהצטרף לעולם בית המדרש, ידיעה שאומנם איננה נאמרת במפורש בסיפור שלנו, אך ידועה ללומדי התלמוד ממקורות אחרים בספרות התלמוד. ריש לקיש על פי הסיפור לא נשאר חייב, והטיח ברבו, אם אתה ממשיך לראות בי אותו אדם שהייתי בעברי, רב שודדים, מה הרווחתי מן השינוי שעברתי מן העולם ההוא לעולם הזה? הרי שם קראו לי רבי, וגם כאן בבית המדרש קוראים לי רבי. בכך רמז ריש לקיש לרבי יוחנן שעולם בית המדרש חולק הרבה מן המשותף עם עולם הפשע. ואם ריש לקיש היה ועודנו רב שודדים, הרי שגם רבי יוחנן במובן כלשהו הוא רב פושעים. התחת העלבונות ההדדית הזאת גרמה שרבי יוחנן כעס על ריש לקיש ולמעשה גרם למותו. ודבר זה הוא שמביא לחלקו הדרמטי ביותר של הסיפור, שהוא החלק שבו בזמן הקצר שנותר לי אני מבקש להתמקד. חיש מהרה, רבי יוחנן חש בחסרונו של תלמידו, והדבר גרם לו צער ומצוקה רבה מאוד. חברי בית המדרש שחשו בדבר ביקשו להקל על צערו של רבי יוחנן וביקשו לספק לו תחליף. הם שלחו אליו תחליף תלמיד חלופי שידעו עליו שהוא ידען ודייקן גדול, רבי אלעזר. אלא שרבי אלעזר היה שונה באופיו מריש לקיש, והאינטראקציה בינו לבין רבי יוחנן לא עלתה יפה.
לפי המספר, כל דבר שהיה רבי יוחנן אומר, אמר לו רבי אלעזר, יש מקור שתומך בדבריך. אך התגובה הזאת הכעיסה את רבי יוחנן עוד יותר. בייאושו הטיח ברבי אלעזר, אתה כמו בן לקיש? מה פתאום? בן לקיש, כאשר הייתי אומר דבר, היה מקשה עליי 24 קושיות, והייתי מתרץ לו 24 תירוצים, וכתוצאה מכך, הדיון היה מתפתח. ואילו אתה אומר לי, יש מקור שמסייע לך, כלום אינני יודע שהדברים שאני אומר נכונים הם. המספר התלמודי מנגיד כאן בין שני סוגים של תלמידים. התלמיד המקשה, המאתגר, המתנגד לדברי מורו מזה, והתלמיד הידען והשקדן, שכוחו בעיקר באישור דברי מורו מזה. אמנם התלמיד מן הסוג הראשון עשוי להגיע להתנגשות עם הרב, כמו שאירע בסיפור שלנו, ודבר זה יוצר מתח מובנה שכרוכה בו סכנה. אבל למרות זאת, התלמוד מעדיף את הטיפוס הזה על פני חברו, התומך והמאשר. נימוקו של התלמוד להעדפה זו שהתלמיד המאתגר יוצר אפשרות להתפתחות. מה שאין כן התלמיד שכוחו בידענותו בלבד. תלמיד כזה מסוגל לכל היותר למצוא תימוכין לרעיונות שהרב העלה. אבל אין הוא מאתגר את הרב, ולכן אין הוא תורם לפיתוחו של הידע. ההבחנה בין שני סוגי התלמידים המסומלים בדמויותיהם של ריש לקיש מזה ורבי אלעזר מזה, שאותה מחדד התלמוד בסיפור שלפנינו, באה לידי ביטוי במקורות רבים ומגוונים בספרות התלמודית. ההיבט המיוחד בסיפור שלנו, שלמיטב ידיעתי לא הוענקה לו תשומת לב עד כה במחקר התלמוד, הוא ההבדל בין שני התלמידים האלה מבחינת מוצאם החברתי. רבי אלעזר הוא חכם שגדל בבית המדרש. הוא דמות פנימית, ונקודת המבט שלו היא נקודת המבט הפנימית שיכולה לשקף אך ורק את המחשבות והידיעות וההשקפות של עולמו הפנימי של בית המדרש. הוא לא יכול היה לאתגר את רבי יוחנן מפני שהוא מעולם לא ראה את הדברים באופן שונה ממנו. כנגדו, ריש לקיש בא מבחוץ. וזו בדיוק הסיבה שהייתה יכולה להיות לו נקודת מבט שונה על הדברים. נקודת מבט שאפשרה לו לערער את השקפותיו של רבי יוחנן על ידי קושיות ותירוצים שהם הם האמצעי לפיתוחה של החשיבה האינטלקטואלית. הטענה הסמויה של הסיפור התלמודי הזה איננה איפה רק בשבחו של התלמיד המקשן, המאתגר, המתווכח, זה שאיננו מקבל לדברי מוריו כמובנים מאליהם. המספר התלמודי מבקש לומר לנו משהו על הצורך בהכנסתו של הזר, של האחר, של מי ששונה מאיתנו אל מקדש הדעת שלנו. כדי לערער בכוונה, באופן מודע ובאופן מזמין, את תפיסותינו היסודיות, כדי לעזור לנו בכך להיות מסוגלים להשתחרר מן התפיסות היסודיות האלה שלנו, שאנחנו כל כך כבולים בהן, כדי שנוכל לממש בסופו של דבר את תפקידו של המדע ככוח משחרר. תודה רבה. תודה לפרופסור עדיאל שרמר, ואנו עוברים לחלק החשוב של הערב, הענקת הפרסים על שם מיכאל ברונו. לצורך זה אני מצטער להטריח שוב את חברי שולחן הנשיאות לחזור לשולחן פעם אחרונה, זה פעם אחרונה, כן. ואני אזמין אתה את פרופסור מיכאל עניאל, יושב ראש ועדת הפרסים השם מיכאל ברונו, ואת פרופסור פיטר גודארד, לעלות ולהקריא את הנימוקים למתן הפרסים לחוקרים הצעירים. ולאחר מכן נקרא לחתני הפרס לעלות ולקבל את הפרס. בבקשה, מיכאל.
תדליקי, הוא לא דולק. אני אבקש מפרופסור אריאל כנף הנועם לבוא להיות ראשון הזוכים, ואני אקריא בקצרה את דברי הפרס בעברית. פרופסור אריאל כנף הנועם הוא מדען מוביל במחקר בינתחומי של פסיכולוגיה התפתחותית. במחקריו הוא משלב גישות של פסיכולוגיה התפתחותית עם מתודולוגיות מגוונות ושונות. ממחקר חוצה תרבויות ועד לגנטיקה התנהגותית ומולקולרית, וזאת במטרה להציג תמונה מקיפה של תהליכים הקשורים בהתפתחות הילד. מחקריו פורצי הדרך של פרופסור כנף הנועם עוסקים בהתנהגות פרו-חברתית ובאמפתיה אצל תאומים ובתלות הגומלין בין מאפייני ההורות לבין התנהגות הילד וההשפעות ההדדיות בין השניים. בזכות הישגיו אלו ואחרים בחרה ועדת הפרס בפרופסור אריאל כנף הנועם לחתן הפרס על שם מיכאל ברונו לשנת 2015. אריאל, ואני רוצה לתת לך רגע, אפילו בשביל הצילום. יש פה תעודה מפוארת, אז בבקשה וברכות ממש. Your turn, Peter. Maybe you can call the family members of Anat. Is there any? Okay, so if not, we'll keep the check, but please. Professor Anat Levin is a world leader in the field of computer vision, graphics and machine learning, specializing in computational photography. Professor Levin developed methods and new algorithms to edit digital photographs and to extract more information from a digital camera. Professor Levin is best known for her work on colorization and matting of images, the development of a coded aperture camera, the invention of a technique to address motion blur in imaging, and for her contribution to the understanding of core image processing issues, denoising and blind deconvolution. For her vision and innovation, Professor Levin has been chosen by the Bruno Award Committee to receive the 2015 award. Thank you so much. And ואנחנו עוברים, אם אפשר לבקש מאירן שיבוא אלינו. פרופסור אירן סגן. אתה יכול לעמוד לנו כאן? יופי. פרופסור אירן סגן הוא מדען מוביל ומוכר בעולם בתחומי הביו-אינפורמטיקה והביולוגיה המערכתית. המעבדה שברשותו במכון ויצמן מגדירה כיוונים חדשים בניתוח החישובי והניסויי של נתונים גנומיים, וחוקרים רבים בעולם פוסעים בעקבותיו. מחקריו של פרופסור סגל תרמו משמעותית ליכולתנו לחזות את מיקום הנוקלאוזומים ופקטורי השיעתוק הקושרים DNA או מיקרו-RNA ליעדיהם, ובכך הוא מקדם את הבנתנו בדבר תהליכי בקרת ביטוי גנים. בזכות ההשפעה החובקת עולם של מחקריו, בחרה ועדת הפרס בפרופסור אירן סגל לחתן הפרס על שם מיכאל ברונו לשנת 2015. ברכות. Tamar Ziegler. Professor Tamar Ziegler is a world-class mathematician specializing in ergodic theory and number theory.
Her work led to a breakthrough in solving equations in prime numbers and produced results previously considered to be out of reach. Prime numbers and their properties have been a central topic in mathematics since antiquity. A spectacular result of her research is a structure theorem on finite sequences related to Neil Flow's and Gower's norms, which she established in collaboration with Green and Tao. The structure theorem is a key component in the proof of the Hardy-Littlewood conjecture regarding the asymptotic number of solutions of systems of linear equations over the primes. For her outstanding achievements, Professor Ziegler has been chosen by the Bruno Award Committee to receive the 2015 award. מזל טוב וברכות לזוכים, ונזמין את פרופסור אריאל קנפונואן מאוניברסיטה העברית לשאת דברים בשם זוכרי הפרס. בבקשה. ערב טוב, תודה לכולם, תודה לכולכם שבאתם. אני התבקשתי לברך בשם ענת, ערן, תמי ואנוכי, ואנחנו רוצים להודות למכון ללימודים מתקדמים, לקרן יד הנדיב, למי שהמליץ עלינו, וכמובן לכולכם שבאתם. וכמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, אנחנו שמחים מאוד לקבל את הפרס, אבל אנחנו לא עשינו שום דבר בשביל לקבל את הפרס. אנחנו לא עושים את זה על מנת לקבל פרס. אז למה בעצם אנחנו עושים את זה? למה אנחנו עושים מדע? החלטתי לדבר, ואני מדבר בשם כולנו, טיפה על העקרונות של מדע, והשאיפה לאמת שפרופסור שרמר דיבר עליה, וטיפה לתת דוגמאות ממה שאני עושה במחקר שלי על התפתחות מוסרית. אז מה זה מדע? מדע, יש המון הגדרות כמובן, אבל המדע הוא מצבור של ידע, מסודר ובדוק ככל האפשר על העולם, אבל זמני, כמו שתכף נראה, כולל התהליך להשגתו. אנחנו מנסים לבדוק רעיונות בעזרת או תצפיות בעולם הטבעי, או ניסויים במעבדה או במקום אחר. ובעצם מה מניע אותנו? מניעים אותנו שני דברים. הדבר הראשון, בראש ובראשונה, זה הסקרנות האינטלקטואלית שלנו. אנחנו רוצים לדעת על העולם כמה שיותר. אנחנו יודעים שהסקרנות האינטלקטואלית הזאת גם יכולה להזין ממצאים שתהיה להם משמעות פרקטית. אם נבין את העולם הפיזי, הביולוגי והחברתי שלנו, נוכל למשל לנבא את התרחשויות, את רעידת האדמה הבאה, או את המשבר הכלכלי הבא, נוכל לפתח טכנולוגיה חדשה, נוכל לעזור בשימור כדור הארץ, נוכל לפתח תוכניות חינוך חדשות. המעניין הוא שלא תמיד אפשר לדעת מה ההשלכות של מחקר, ואם למשל פעם היו עושים מחקר על נדידת הציפורים, זה עניין רק אורניתולוגים. היום זה עוזר להבין התפשטות של מחלות בעולם. אז לא תמיד ידע מדעי שהושג אך ורק למטרה אינטלקטואלית הוא ידע מדעי שיש לו רק יישום אינטלקטואלי. וכדי לייצר ידע חדש, אנחנו חייבים להיות כל הזמן בחתירה לאיזושהי אמת, אמת זמנית, כמו שאמרנו. אנחנו חייבים תמיד לבדוק את עצמנו, תמיד להיות מוכנים לשחרר את הידע שהיה ולבדוק את עצמנו. יש הנחות, ההנחות הן מה שיש לי, הן מה שאני יוצא ממנו במחקר שלי, הוא לא בהכרח נכון, אבל הוא מה שיש לי, ואני לא הולך לבדוק אותו, ויש השערות, זה מה שאני הולך לבדוק, אני הולך לשאול שאלה, וללכת לעולם, וללכת למעבדה, ולנסות לראות מה נכון. לצאת ממה שידוע הוא מקובל, ולבדוק משהו חדש. ולמעשה, יש לנו תהליך מעגלי. אנחנו כל פעם מגלים ידע, הידע הזה הופך להיות הידע שלנו, ואז אנחנו יוצאים ממנו כאשר אנחנו מוצאים ידע חדש. וניוטון אמר, אם ראיתי רחוק יותר, זה מפני שעמדתי על כתפי הענקים, ויש כאלה שאומרים שגם את זה הוא לקח ממישהו, ובעצם אנחנו מתמודדים עם הידע הקיים, צוברים אותו ומחפשים ידע חדש. והדרך לעשות את זה, זה שכמו שעדיאל אמר, שלא יהיה לנו כבוד
למה שהיה רק בגלל שזה מה שחושבים. שלא היה לנו כבוד לדוגמות. אם היה לנו כבוד לדוגמות, אז היום לא היינו יודעים על חיידקים, היינו עדיין חושבים לפני פסטר שהעולם, שאנחנו חולים בגלל אוויר רע וכל מיני דברים מהסוג הזה. אז האתגר שלנו הוא להתנתק מתובנות של ידע קודם כדי לגבש ידע חדש, ואני אתן שלוש דוגמאות מהעבודה שלי. המקרה הראשון הוא מקרה של אמפתיה, שהיא התכונה שלנו שבה אנחנו מנסים להבין מצבים של אחרים, מנסים להזדהות איתם, ואמפתיה קיימת גם בעולם החי, כמו שרואים בתמונה המדהימה הזאת, על שימפנזים, אבל לפי התיאוריה קיימת היום השלטת בפסיכולוגיה התפתחותית של הופמן, לא קיימת ממש אמפתיה בשנת החיים הראשונה. התינוק הצעיר, בעיקר, הוא רואה מישהו אחר סובל, אז הוא באמת מגיב בסבל, אפשר לראות את זה כבר את התינוקות בני כמה שעות, אבל זה סבל עצמי, זו מצוקה עצמית. זאת התגובה של התינוק. רק בשנת החיים הראשונה, השנייה, כאשר התינוק מסוגל להבחין, התפתח מספיק קוגניטיבית, שהוא מסוגל להבחין בינו לבין הזולת, התפתחת היכולת לחוש אמפתיה. מה הבעיה בדבר הזה? הבעיה היא שאף אחד לא בדק. כמעט לא נעשו מחקרים שבדקו את ההנחה שתינוקות לא יכולים לחוות אמפתיה באופן ישיר. ובאמת התחיל גל חדש של מחקרים עם פרופסור מעיין, דוקטור מעיין דוידוב מהאוניברסיטה העברית, ואני ואחרים, שהתחלנו לבדוק אמפתיה כבר בשנת החיים הראשונה. ואנחנו יודעים שיש הבחנה בין עצמי לזולת כבר בשנת החיים הראשונה, ואז ההשערה שלנו הייתה שבעצם מה שיש לנו כאן זה אי יכולת להתמודד עם המצוקה, ולא אי הבנה של מה שקורה. אז למשל, הבאנו למעבדה כמה מאות תינוקות, ואז יש לנו נסיינית, והנסיינית מדמה שהיא קיבלה מכה ועושה את עצמה בוכה, ואנחנו מצלמים את התינוקות ורואים עד כמה הם מגיבים בצורה אמפתית. אני לא אכנס לפרטים, אבל יש לנו כמה דוגמאות של איך אנחנו רואים את התגובות. יש לנו תגובה אמפתית של מודעות רגשית, שינוי ברגע שמכוון אל הנסיינית הסובלת. יש לנו מצוקה עצמית שהילד בעיקר בוכה ומגיב מאוד קשה, ויש לנו הימנעות שהילד מזיז את מבטו ומנסה לא להסתכל. מה שאנחנו רואים זה ש-93% מהתינוקות כבר בגיל 9 חודשים מראים רמה בסיסית לפחות של אמפתיה. יש הבדל בין תינוקות צעירים ומבוגרים. התינוקות הצעירים גם מראים הרבה יותר הימנעות, מראים הרבה יותר מצוקה. זאת אומרת, זה לא אותו דבר, הם באמת מתקשים להתמודד עם הסיטואציה הזאת הרבה יותר מתינוקות יותר גדולים. אנחנו צריכים לשנות את התיאוריה שלנו. יש לתינוקות אמפתיה, אבל הבעיה שלהם בשנה הראשונה היא בעיה של ויסות רגשי. עוד דוגמה, מתי ערכים מתפתחים? התיאוריה השלטת היום מדברת על זה שלילדים יש חשיבה מוסרית מאוד מאוד קונקרטית, חושבים במונחים של שכר ועונש, במונחים של הכל או לא כלום. לעומת זאת, למתבגרים, אחרי תהליך של חשיבה, אחרי תהליך של חקירה, ואחרי שהתפתח המוח מספיק, יש אפשרות לחשוב במונחים יותר מופשטים ולקבל ערכים. זאת התיאוריה של אריקסון, אחד הפסיכולוגים הדגולים בהיסטוריה. והאפשרות שהערכים קיימים לפני גיל ההתבגרות כמעט לא נבדקה. למה היא לא נבדקה? קודם כל כי אריקסון אמר, וזאת הייתה הדוגמה, וזה מופיע בכל הספרים של פסיכולוגיה התפתחותית, ודבר שני, כי לא הייתה שיטה טובה לבדוק ערכים. אז הנה יש שיטה שפיתחו חוקרים גרמנים, שבהם הם בודקים את הערכים של התיאוריה של שלום שוורץ, שאני רואה שהוא הגיע, שהיה המנחה שלי לדוקטורט. ומה שאנחנו יודעים לילדים, אנחנו יודעים להם כאלה קריקטורות שמציינות ערכים, למשל כוח, ליהנות מהחיים, הדוניזם, לעזור לזולת, והם צריכים לדרג אותם. ומה שאנחנו יכולים לראות כאן, למשל, שהערכים האלה קשורים לאיך הילדים מתנהגים. ילדים שדרגו ערך של טוב לב במקום הראשון, הרבה יותר נדיבים בלתת משהו אמיתי, בלתת שוקולד, מאשר ילדים שדרגו הישגיות במקום הראשון. ויש גם ילדים שחשובה להם קונפורמיות, חשוב להם לעשות מה שמצופה מהם, וגם הם מאוד נדיבים. אז אנחנו רואים שיש לילדים ערכים, והערכים האלה קשורים להתנהגות שלהם. ועוד דבר שאנחנו רואים, זה שמבנה הערכים של ילדים הוא גם מאוד דומה למה שמוצאים אצל מבוגרים. מסקנה, צריך לשנות את התיאוריה. לילדים יש ערכים, עדיין נשאלת השאלה אם אלה אותם ערכים כמו בגיל מבוגר יותר. ואם תרשו לי רק דוגמה שלישית ואחרונה, לפי כל התיאוריות, לפי התיאוריות בסוציולוגיה, ערכים הם תוצר של תרבות. אני לא חולק על זה, זה בוודאי נכון. לפי התיאוריות בפסיכולוגיה, הבדלים בתוך תרבות הם בעיקר תוצר של תהליכי חברות במשפחה. הזדהות עם ההורים, וזה נכון לגבי כל התיאוריות הגדולות של פסיכולוגיה, מפרויד ועד הלמידה החברתית. מה הבעיה עם זה? שזה לא בהכרח נכון, אפשר לדבר על זה הרבה, לא ארחיב, אבל אני אדגים את זה ממחקר אחד שעשינו. הבאנו למעבדה 200 תאומים,
זהים ולא זהים, הכנסנו אותם כל אחד לחדר אחר, ונתנו להם לעשות את הכלי הזה של הערכים, ועכשיו אנחנו מסתכלים על כמה הם דומים. יש לנו תאומים זהים שהם זהים גנטית, ויש לנו תאומי אחווה שהם חולקים רק 50% מהשונות הגנטית שלהם. במידה והתאומים הזהים הרבה יותר דומים מתאומי אחווה, זה מעיד על השפעה גנטית על הערכים. ופה אפשר לראות את מידת הדמיון בין תאומים זהים בכחול ובין תאומי אחווה בירוק, אפשר לראות שבשלושה מתוך ארבעה ערכים התאומים הזהים הרבה יותר דומים, מה שאומר שיש לנו השפעה תורשתית על ערכים. ובאחד הערכים, פתיחות לשינוי, דווקא אין הבדל, מה שאומר שיש משהו משפחתי שגורם לתאומים להיות זהים זה לזה, בלי קשר להיותם קשורים יותר או פחות גנטית, ואנחנו יודעים שהערך הזה קשור להשכלה של האימא, וקשור לדתיות של המשפחה וכן הלאה. שוב, יש לשנות את התיאוריה, יש השפעה תורשתית על ערכים, אך ההשפעה הזו תלויה בסוג הערך. אז אני מקווה שהדגמתי לכם טיפה איך אנחנו עובדים כשאנחנו מנסים לצאת מדוגמות קיימות ולהתקדם במדע. אנחנו רוצים להודות לגופים שעומדים מאחרי הפרס, למממנים של המחקרים שלי ושל כולנו, ולכם כמובן על ההקשבה. תודה רבה. תודה לאריאל, ונזמין את מיכל לסכם את הערב, בבקשה. תודה רבה. אני רוצה באמת לסכם את הערב המיוחד והמרגש הזה. בדבר ראשון, תודה רבה לפרופסור יואל ססון, שהוא באמת בהקפדה דואג לנהל את כל הטקס הנהדר הזה, ותודה לך, ויש לנו מתנה קטנה בשבילך. זה פשוט כדי להבטיח שהוא יבוא גם בשנה הבאה, אז תודה רבה. ואני רוצה שוב, יש לנו עוד מתנות לזוכים, בעיקר אני רוצה להגיד שזה הספר של המכון כדי ללמוד ולאתגר אתכם במה אפשר ואי אפשר, אין הרבה דברים שאי אפשר לעשות אצלנו, אז באמת לאתגר אתכם, ועוד פרס קטן, ואני רוצה באמת תודה מעומק הלב, לא רק לתורמים אלא לצוות שעבד ימים כלילות כדי לעשות את האירוע המיוחד הזה, וכולכם מוזמנים פה ליהנות איתנו בלובי מארוחת ערב קלה, וברכות לכולכם.